וברוכים הבאים לפרק השלישי של הפודקאסט היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט מוקלד באולפני הקוקפיט בטרמינל העיצוב בת ים. אני גא אתגר, סמנכ"ל מדיניות בדרכנו, ואיתנו באולפן נמצאת היום ליאן פולק דוד, יועצת אסטרטגית לממשלות ומנהיגים וחברה בפורום דבורה, שתדבר איתנו על דילמת עסקת החטופים, ותעזור לנו להבין טוב יותר אילו אפשרויות באמת נמצאות על השולחן, ומהן המשמעויות האסטרטגיות שלהן לישראל לטווח הארוך. שלום, ליאן. שלום, תודה שבאת אלינו לאולפן היום, אחרי שצלחת את מתקפת הווירוסים העונתית. כן, זו הייתה חתיכת סליחה, אבל תודה שאתם מעריכים אותי ואני שמחה להשתתף. כן, היה לנו מאוד חשוב שתגידי לכאן, אנחנו שמחים שאת בריאה ושלמה. אכן. ואיתנו כאן לשיחה, ולפני שאנחנו צוללים לנושא, אני אשמח לשמוע קצת על הרקע שלך. מעולה. אז אני ממש התחלתי את הקריירה שלי... ללב העשייה המדינית. היה לי באמת הרבה מאוד מזל ואת הזכות להיות חלק מהצוות משא ומתן בתהליך המדיני האחרון למעשה שהיה במדינת ישראל, שזה תהליך אנאפוליס. זה היה בעצם בתקופה שאולמרט היה עדיין ראש ממשלה, והיינו קרובים מאי פעם בעצם להסכמה, להסכם מדיני מול הפלסטינים. <מח> כמובן שכידוע הדבר הזה התפוצץ, התחלפה הממשלה. ובעצם uh, נתניהו הופך להיות uh, ראש הממשלה, ובתקופה הזאת בעצם עברתי לעבוד במל"ל, uh, תחת uh, היועץ הביטחון לאומי עוזי ארד. שם בעצם בהיעדר uh, תהליך מדיני התחיל, uh, התחיל הפרדיגמת השלום הכלכלי. Uh, אם אין תהליך מדיני, אז בואו נשקיע לפחות בכלכלה הפלסטינית. כאיזשהו מנגנון ליציבות. זאת גישה שהוכיחה את עצמה באופן חלקי, אבל לכן הוכיחה את עצמה. ושם בעצם ריכזתי את כל הפרויקטים הגדולים והעבודה הבינלאומית כדי לקדם אותם. פרויקטים של פיתוח כלכלי בגדה וגם חלקית בעזה. פרויקטים גדולים כמו העיר רוואבי, שהיא מאוד מאוד מפורסמת, זה בעצם הייתה ממש תחילת דרכה של, של המסלול הזה. עיר רוואבי את יכולה... כן. להזכיר לנו במה מדובר? אז העיר רוואבי זה בעצם העיר הפלסטינית הראשונה, שממש בנו אותה מאפס. והיום היא עיר שנחשבת למאוד מאוד משגשגת, שהרבה מאוד צעירים פלסטינים בגדה אוהבים לגור בה. יש בה גם הרבה השקעה בסטארט-אפים, יזמים פלסטינים. וזה באיזשהו מקום, איזשהו פרויקט דגל שבא להצביע על מה... הכלכלה הפלסטינית, איך היא יכולה בעצם להיראות. אז זה מעין סיפור הצלחה שכזה, שהתחיל עוד בעידן ההוא. לאחר מכן עברתי ללונדון, עשיתי שם תואר שני בלונדון סקול אקונומיקס, במלגת שיבנינג, ועבדתי כמעט שבע שנים בייעוץ אסטרטגי לממשלות, לעיריות ולמנהיגים, בין השאר בחברת ייעוץ של טוני בלר, שזאת חברה שמייעצת לממשלות במדינות מתפתחות, ובין השאר הייתי בצוות של קזחסטן, שזאת הייתה חוויה מאוד קיצונית ומע כזחסטן ו... נורא אוהבים אותנו, דרך אגב, נכון? נכון, אפילו מעריצים אותנו, בדיוק, כן. ממש יש שם הערצה, נכון, יש שם גם קשרים בילטרליים מאוד מאוד חזקים, בעיקר בצד הביטחוני. אחרי זה בעצם הצטרפתי ל-KPMG בלונדון, שזה באמת נחשבת לחברת ייעוץ מובילה בבריטניה בתחום של ייעוץ לממשלות, אז עבדתי הרבה מאוד עם משרדים ממשלתיים גדולים. בבריטניה ועם עיריות גדולות, וחזרתי לארץ לפני שש שנים. ביליתי קצת בהייטק, וכחברת הנהלה בחברת סטארט-אפ מאוד מעניינת, שהיא בכלל בתחום אחר, ומזה כשנה פלוס חזרתי לסיפור של ייעוץ אסטרטגי, אני עובדת עם מנהיגים, והצטרפתי בעצם לפורום דבורה. פורום דבורה בא לקדם נשים נכון. בתחום של מדיניות חוץ וביטחון, לקדם אותן לשולחן קבלת ההחלטות, גם לקדם אותן לתקשורת, מתוך הבנה שהקול הנשי הוא, לא חשוב, הוא חשוב לא פחות, ואולי אפילו יותר, מהקול הגברי, ואנחנו רואים את זה ביתר שאת במלחמה הזאת. חד משמעית, זה מאוד חשוב. נראה משמע. לי שזה לכולם לא ברור. מאוד חשוב. <laughs> כן. אז זאת אומרת, אם אני מבין נכון, את בעיקר התמחית בסוגיות, נקרא לזה, של פיתוח וכלכלה, ואולי אפילו משברים? גם משברים, גם משא ומתן, אבל גם ניתוח מדיני גיאופוליטי. גם בתקופה שלי עם המל"ל, אז הכנתי הרבה מאוד מהפגישות המדיניות של ראש הממשלה, וישבתי איתו פיזית בהרבה מאוד פגישות כאלה. זאת אומרת, כל הסיפור של להיכנס לתוך ערוץ ואפיק מדיני, להיות מסוגלים להצביע על מטרה, להצביע על מדינאות, ואז להשיג את אותה מטרה, זה באמת חלק משמעותי מהסיפור של ייעוץ לממשלות וגם לשבת בחדרים כאלה. מצוין, אז euh, נכון לפרק, להקלטת הפרק, אנחנו נמצאים ביום ה-151 למלחמה. מניין החטופים עומד עדיין על 134. המתח בין משפחות החטופים לממשלה גובר. ראש מטה המשפחות התפטר מתפקידו לפני שבועיים בערך, על רקע חילוקי דעות, כך אומרים. ברקע האירועים יש עסקת חטופים בתיווך מצרים וקטר, שמתרחקת מאיתנו, ככל שאנחנו מבינים, והיא מותחת עד הקצה את העצבים החשופים של המשפחות. אנחנו שומעים שלפני מספר שבועות גם ראש הממשלה חסם ממש משלחת תיווך לקהיר, תוך כדי מידור חברי הקבינט של המחנה הממלכתי, מה שהגביר את, את אי האמון בין הצדדים וסימן למשפחות החטופים שייתכן שנתניהו מתנגד לעסקה בעקבות הקונסטלציה הפוליטית, ההרכב הקואליציוני של הממשלה, ואולי בכך חורץ את גורלם של החטופים. בתוך כך, העסקה נקשרת גם בסיום הלחימה. כלומר, אנחנו מבינים שכנראה עסקת חטופים היא גם תהיה אות הסיום ללחימה ולהסדר הזמני לפחות שיגיע בעקבותיה. אר... כאשר ההרגשה הכללית היא שלא אומרים את כל האמת לציבור. זאת אומרת, שיש כל מיני דברים נסתרים מאחורי הקלעים שאנחנו לא באמת מבינים אותם עד הסוף, אולי מטעמים ביטחוניים, אבל... מרגיש שזה גם מטעמים פוליטיים. וכאן אני אשמח, ליאן, אם תוכלי לעשות לנו סדר, ואני רוצה שנתחיל ממש מההתחלה, מהאירוע של 240 חטופים. זה דבר חסר תקדים ברמה העולמית, כן? זה באמת אירוע מאוד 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 קיצוני, אנחנו לא מכירים יותר מדי דוגמאות כאלה. אני קודם כל רוצה לעשות באמת איזושהי הפרדה מאוד מאוד אה, מקרו, בין אה, מה זה אירוע של אה, לקיחת שבויים? לבין אירוע באמת של חטופים שבו אנחנו נמצאים, וזה מהותי, כי במצב קלאסי של מלחמה שבו לכל צד יש צבא. ויש חיילים לכל אחד בצד השני. אירוע של לקיחת שבויים, זה ממש כמעט חלק מהותי מכלי מלחמתי אה, נורמטיבי כמעט. זה נשמע... לגיטימי. לגיטימי. זה נשמע מוזר, אנחנו מדברים על חיים של אנשים, כן, אבל זה חיילים. החיילים האלה נמצאים בשדה הקרב, וזה חלק מהסיפור. והחוק הבינלאומי בהקשר הזה מתייחס אה, בעיקר לתנאים שבהם מוחזקים אה, אה, חיילים שנופלו בשבי, ובאיסור ובא, בעצם לפגוע בהם, באם הם נכנעו. וחלק מסיום מלחמה קלאסית, במובן הקלאסי, זה ממש הנושא של החלפת שבויים. כלומר, זה כלי מלחמתי לגיטימי לכל דבר. במקרה של פלישה לשטח אויב וכניסה לבתים של אנשים וחטיפה מסיבית של ילדים וזקנים ונשים מהמיטות שלהם בפיג'מות שלהם, ההחזקה שלהם בשבי לזמן ממושך כל כך, זה באמת אירוע חסר תקדים. הם לא חיילים, הם לא נלחמו בשטח אויב, הם לא שבויים, הם חטופים. לכן האירוע הזה הוא באמת באמת נדיר. עכשיו, בשיח הציבורי מדברים באמת על הסיפור של מצוות פדיון שבויים ועל הקדושה שלה. פה האירוע חמור מאין כמוהו, זה לא מצוות פדיון שבויים, זה מצוות פדיון חטופים, או מצוות שחרור חטופים, יותר נכון. עכשיו שאנחנו מבינים את ההבדל, באמת אירועים כאלה של לקיחת שבויי מלחמה המוניים, יש כמובן בכל מלחמה, ואפילו במלחמות מודרניות, יש לכך הרבה מאוד דוגמאות, כולל במלחמות אקטואליות, רוסיה, אוקראינה וכולי. אבל אירוע של לקיחת חטופים. מהבתים שלהם, בפיג'מות שלהם, בכמות כזאת ולזמן ממושך כזה, הוא באמת אירוע קיצוני ברוב המקרים אה, שאנחנו מכירים. כמות חטופים אה, באירועי חטופים או בני ערובה, זה אירוע שבו בדרך כלל יש כמות חטופים נמוכה בצורה משמעותית ממה שאנחנו רואים פה. אה, יש, זה בדרך כלל אירוע של בני ערובה, זאת אומרת, רוב החטופים מוחזקים ביחד באיזשהו מבנה. או באיזשהו שטח בידי קבוצת טרור, גרילה, או קבוצת פשע בהרבה מקרים. והאירועים האלה בדרך כלל מסתיימים תוך שעות ספורות, או תוך יממות ספורות, ועל פי רוב הדרישות הן כופר, כספי. זאת אומרת, חלק מהעסקאות מהעסק... האלה נגמרות באמת בעסקת כופר, חלק בפשיטה של גורמי ביטחון, שבמסגרת פשיטות כאלה באמת הרבה בני ערובה נפגעים בדרך ובעצם לא שורדים. אבל זה בדרך כלל האירועים שאנחנו מכירים, ולכן האירוע הזה הוא באמת אירוע מאוד מאוד קיצוני. חוץ ממקרים נוספים, שכמובן הקנה מידה שלהם היה קטן הרבה יותר, נגיד החטיפה של שליט, או החטיפה של שני החיילים בגבול הצפון, גם שבסוף... גם פה, בסוף... חיילים. נכון, חיילים, ואפילו חיילים הרוגים, אפשר להגיד, ועדיין סחרו בגופות שלהם לצורך משא ומתן, שהוא לא בהכרח כופר, הוא כופר אולי במובן, במובן של העסקה, אבל בסוף המטרה שלהם הייתה מטרה מדינית, אפשר להגיד. לחלוטין, זה לא, לא, אי אפשר להשוות בין קבוצת פשע או קבוצת טרור, שבעצם פשוט מבקשת כסף עבור החטופים. זה, זה משהו שכן אנחנו מכירים אותו ומכירים רבים בעולם. פה המטרה היא לחלוטין שונה, וזה באמת אירוע ייחודי. אז מה בעצם מיוחד במצב שלנו היום מול חמאס, עם היכולת שלהם... לצאת ולתת על החטופים שלנו. אז ומת... באמת, אם אנחנו מתייחסים באמת ל-case status שאנחנו מכירים בעולם על אירועי חטופים, אני חושבת שזה... באמת האירוע הכי קרוב או הכי דומה הוא אולי האירוע של החטיפת נערות אה, בניגריה על ידי הארגון טרור בוקו חרם, זה היה ב-2014, כמעט עשר שנים. ומה שקרה שם זה שבעצם אה, קבוצה של חמושים מארגון אה, בוקו חרם בעצם תקפה בית ספר ממשלתי וחטפה שם הנערות מגיל 16 עד 18. אה, היו שם אה, סדר גודל של 500 אה, אה, נערות, חלק מהתלמידות האלה הצליחו לברוח, חלק לא. ואה, אה, בעצם על, על משאיות, משהו באזור ה-270 חטופות. 56 מהן הצליחו לברוח בשלב הראשוני, והיה הרבה מאוד כעס של האזרחים בניגריה על ההתנהלות הממשלתית סביב האירוע הזה. זה הוביל להרבה מאוד צעדות מחאה, גם בניגריה, אבל גם בניו יורק מול האו"ם. וכחצי שנה מאוחר יותר הגיעו דווקא לאיזשהו הסכם הפסקת אש בין ממשלת ניגריה לבין בוקה חרם, היה, הייתה ממש הסכמה על שחרור כל החטופות, בפועל זה לא קרה, זאת אומרת העסקה לא יצאה לפועל, ורק שנתיים מאוחר יותר 21 נערות שוחררו בעסקה, ושנה וחצי אחרי כן שוחררו עוד 82 חטופות בעסקה. עשר שנים אחרי האירוע יש עדיין 112 wow. נערות, שהן עדיין נהדרות, הן כבר לא נערות היום, מן הסתם, אם הן חיות, ועדיין לא יודעים מה עלה בגורלן. זאת אומרת, כן. זה, זה האירוע של הסיפור הזה, וזה באמת האירוע הכי קרוב שאנחנו מכירים, כי כאמור, מדובר באמת בנערות שנחטפו מהבית ספר. כן, גם, גם בקנה מידה דומה, וגם מבחינת uh, הדרך של להשתמש בדבר הזה ככלי להשגת מטרה מדינית, צבאית. נכון, נכון. עכשיו, עוד, עוד סיבה שאנחנו מכירים את האירוע הזה, מעבר לחומרה שלו, בניגריה, זה בעצם התעודה הבינלאומית ש שהוא קיבל. Uh, מעבר למנהיגים uh, שגינו אותו uh, על כל במה, היו הפגנות מחאה כאמור ב בהרבה ערים מרכזיות, והייתה מחאה ויראלית עצומה, אני לא יודעת אם uh, כולם זוכרים, אבל היה את ההשטג הזה, Bring Back our Girls, uh, שבעצם uh, צויץ בטוויטר מיליוני פעמים, ויהיו uh, ידוענים רבים, uh, מישל אובמה ואנג'לינה ג'ולי uh, וקריס בראון, כולם הצטרפו לקמפיין הזה, uh, וזה גרם בעצם לממשלה, שאלה הניגרת להתייחס מאוד מאוד ברצינות לאירוע הזה ולהבין שהיא צריכה לעשות באמת כל מה שהיא יכולה בשביל להחזיר אותן והייתה גם התגייסות בינלאומית רחבה של מדינות, ארה״ב ובריטניה ואפילו uh, צרפת וישראל שהתגייסו לטובת העם. זאת אומרת, המחאה הזאת היא לצורך העניין מאוד uh, פגעה בתדמית של בוקו חרם בוא נגיד בניגוד למצב שלנו כרגע עם חמאס, אני, ממה שאני מבין, בוקו חרם נתפס פה כארגון הרע, טרוריסטי שפוגע נכון. בנערות, ודווקא אצלנו חמ� בהרבה מאוד מקומות בעולם, לא רואים אותו כארגון טרור פר אקסלנס. אז זה בדיוק מה שמאוד מאוד מייחד את האירוע הזה. אני חושבת שלא הייתה בכלל, לא, היה איזושהי, לא הייתה איזושהי דילמה מוסרית, או איזושהי אה, מחשבה של העולם, במי צריך לתמוך פה, אוקיי? חטופות נערות שנחטפו מבית הספר. באמת אירוע ש, שאתה אומר, אוקיי, אין סיכוי שאני לא תומך מי, מי הטוב ומי הרע פה. אה, היית מצפה שזה יקרה גם במקרה שלנו, נכון? אני חושבת הנה. שתינוק בן שנה שמוחזק על ידי ארגון טרור, זה דבר שאמור לעורר את אותו דבר, אותה נכון. תגובה. אבל כמו שאנחנו יודעים, העולם הוא מאוד צבוע ומאוד ציני. אנחנו נמצאים בתוך סוגיה, בתוך מרחב שהוא מורכב פוליטית מאוד, ויש גם הרבה מאוד אנטישמיות והרבה מאוד אנטי-ציונות בעולם. היא מופנית כרגע ביתר שאת כלפינו. Uh, ובנוסף, אנחנו כמובן, uh, יש דברים שהממשלה לא עושה מספיק טוב או לא מדבררת מספיק טוב, וגם זה יוצר מצב של uh, קשיים uh, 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 לתמוך בצורה... בדיוק, עושה רושם שבניגוד אולי לבוקו חרם, חמאס היה מוכן, גם מוכן לס... לס... לסיטואציה הזאת, והכין מבעוד מועד את דעת הקהל וקבוצות מחאה ברחבי נכון. העולם, וישראל באיזשהו מקום נתפסה לא מוכנה ולא, בכלל לא על המגרש ברמה הזאת. נכון. Uh, כמובן שזה עדיין לא מסביר את הצביעות שלנו. העולם, כן? נכון. עדיין לא משנה כמה חמאס אה, אגרסיבי ביכולות הסברה שלו או יכולות אה, תעמולה שלו, יותר אה, לדייק, זה עדיין לא מסביר את הצביעות של העולם. היה אה, את המערכון הזה שעשו עכשיו בארץ נהדרת. אה, על פרסי האוסקר. נכון, על מייקל אה, רפרפורט, כאילו שהוא מנחה את האוסקר, ורואים שם באמת את אה, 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 ג'וליה רוברטס וכל מיני אה, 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 שחקנים ידועים אחרים, שהוא ככה קצת אה, דוחק אותם לפינה. איפה אתם? איפה אתם עכשיו? ולמה אתם לא אומרים שום דבר? אה, זה אומר שאתם תאבדו מעריצים, תאבדו את דעת הקהל. בדיוק, זה לא פופולרי זה לא לצורך העניין לתמוך בישראל. נכון, נכון, וזה, ואין שום דבר שיכול באמת באמת להסביר את הצביעות הפשוט <Uh <Canadiansialing> קיצונית הזאת שיש <prone> כלפי ישראל בהקשר הזה. זו נקודה ש... חשוב להתעכב עליה, כי לא מדובר רק באיזושהי תדמית שלא כיף לנו שאנחנו מצוירים בצורה כזאת או אחרת, אלא בסוף לדבר הזה יש השלכות משמעותיות על הלחץ שמופעל על ישראל על ידי מדינות. נכון. ועל הכוח מיקוח שלנו בתוך המערכה הזאת. זאת אומרת, העניין התדמיתי הוא ממש כלי מלחמה לצורך העניין. כלי מלחמה לכל דבר, ואולי אפילו החשוב מביניהם מסכימה. אבל יש עוד כמה סיבות לא מבוטלות ללמה בעצם המצב הזה הוא ייחודי. אל מול חמאס. קודם כל, חומרת האירוע. אוקיי? Okay, כמות החטופים, התמהיל שלהם, זקנים, ילדים, נערות, והעובדה שהם נלקחו לשטח אויב, כן? זאת אומרת, הם באו, חצו את הגדר, פלשו, הוציאו אותם מהמיטות ולקחו אותם לעזה. ואורך הזמן שלהם, בשבי, כל הדברים האלה, כל המרכיבים האלה מייחדים את האירוע. הפיזור שלהם, הם מוחזקים במקומות שונים ברצועה, וגם כנראה על ידי גורמים שונים. זאת אומרת, לא כולם חמאס ואין מידע מלא עליהם, לא ברור באמת. מי מוחזק ומי בעל הסמכות לשחרר אותם, וחמאס כמובן משחק על הדבר הזה. לא ברור מי בעל הסמכות לשחרר אותם? לא. אני הייתי בטוח שהנהגת חמאס היא הכתובת, לא? על פניו כן, אבל האם יש לה את הכוח המלא, את המידע המלא ואת היכולת המלאה לשחרר כל חטוף וחטוף? אף אחד לא יודע את זה, כן? אז צריך לזכור את זה. כשחמאס אומרים שהם לא יודעים בהכרח איפה כולם נמצאים, ברור שזאת אחריותם. אבל יכול להיות שיש בזה גם חלקית אמת. צריך לקחת את זה בחשבון, זה אירוע מורכב. עכשיו, עוד, עוד סוגיה זה שבעצם הם מוחזקים באזור מלחמה, שהצבא פועל שם אקטיבית. כלומר, כל, זה לא איזה שטח, כן, שמוחזק באופן מלא על ידי ארגון טרור. בצורה סטרילית. בצורה סטרילית, אלא צה"ל פועל שם כל יום. כל פעולה של צה"ל, אנחנו יודעים, היא בעצם מאיימת על חיי החטופים, וכמובן, צה"ל לא ערוך. אין מה לעשות, לא היינו באירוע כזה. הוא לא ערוך להתנהל בתוך אה, שטח אורבני כל כך צפוף אה, ועם סוגיית המנהור. וראינו את התוצאה של הדבר הזה, זאת אומרת, חטופים. כמו לדוגמה, אלון שיבריז כדוגמה, אוקיי? שעשה כאילו הכל נכון, כן? בגבורה, בתעוזה, ביצירתיות, עשה הכל נכון ועדיין חטף. זה באמת משהו שהוא מאוד מאוד סוגיה מאוד מאוד מורכבת שמייחדת את זה. ההתייחסות של חמאס. לחטופים האלה היא בעצם כשבויים. זאת אומרת, הם מתייחסים אליהם כמו שהם מתייחסים במלחמה הקלאסית, שזה צריך להיות, זה הקלף שלי לסיום המלחמה. הנה, אנחנו נשחרר אותם, אתם תשחררו את החיילים שלנו, כן? Mm -hmm. כאילו, כפיר ביבס אל מול כן, מחבלי חמאס, מחבלים. מול כזה, לא יודעת מה, ברגותי, כאילו, בי זה בי. פשוט, זו השוואה מוטרפת, ומתייחסים אליהם ככלי מלחמתי לכל דבר. דיברנו על הקושי לגייס את העולם, וכל המרכיבים האלה הופכים את האירוע הזה לאירוע חסר תקדים, מאוד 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 ייחודי. לא רק לישראל, אלא בכלל לעולם, אין כלים אמיתיים ואין ניסיון ואין case studies להסתמך עליהם, ולכן נדרשת יצירתיות פה. נכון. אבל uh, איך שאני רואה את הדברים עכשיו, שוב, זה לא רק uh, דעה אישית שלי, אבל נראה שעסקת החטופים תהיה בסוף כן כרוכה בסיום הלחימה. זאת אומרת, mm -hmm. בו, מתחיל להיות ברור שהעסקה הזאת, היא תהיה האות לפחות לסיום המערכה, או להגבלה המשמעותית שלה. Mm -hmm. uh, אני רואה אותך מהנהנת בראש, זה אומר כן. שאת לא מסכימה בהכרח? לא בהכרח. אני okay. חושבת שבסוף זה מאוד מאוד תלוי uh, מה יקרה. יכול להיות שה... שנצליח להגיע לאיזושהי עסקה, אני קוראת לה טקטית, נקודתית, עד הרמדאן, של שחרור של 40 חטופים, שתוביל להפסקת אש של שישה שבועות. וכמובן, לשחרור מסיבי של מחבלים. אם העסקה הזו תוביל ל... עוד עסקה ועוד עסקה, כשברקע נרקמת באמת הברית האזורית הזאת, נרקמת בעצם ההסדרה, הנורמליזציה מול סעודיה, מתחיל להירקם פה איזשהו מתווה אמיתי ליום שאחרי, כאשר יהיה שלטון אזרחי חדש ברצועה שמדינת ישראל אקטיבית בונה אותו. פוטנציאלית, יכול להיות שזה יכול להוביל לסיום הלחימה. זה אבל... עדיין תיאורטי. אבל... זה זהו, כי מאוד נראה מאוד כרגע מאוד על על שהממשלה הנוכחית לא בדיוק מתעניינת בהסדר האזורי הזה. נכון. אז זה בדיוק הסיפור. זאת אומרת, ממשלת ישראל כרגע לא מוכנה להתחייב לשום דבר, או לא מוכנה באמת לשרטט את היום שאחרי כל מה שאנחנו מכירים, זה בעצם איזשהו נייר. שהוגש על שולחן הקבינט, אי אפשר לקרוא לו התוכנית של היום שאחרי, אולי זו תוכנית לבוקר שאחרי. אי אפשר לקרוא לו תוכנית, כי הוא לא תוכנית, הוא אולי איזשהו מסמך, עקרונות, הוא לא תחום בזמן, הוא... הוא כללי מאוד. מאוד מאוד כללי, הוא אה, אה, הולך גם בין הטיפות, כן? יש שם כמה מרכיבים מאוד מאוד כבדים שבכלל לא מופיעים שם, ולכן אה, כרגע אי אפשר באמת להסתמך על המסמך הזה בתור אה, איזשהו בסיס לצעדים הבאים. כן. אז מה שיכול מאוד לקרות גם... גם אם תתקדם עסקה, כן? אני מדברת עכשיו על תרחיש שבו יש עסקה. נניח ותתקדם עסקה של 40 חטופים, אבל בעצם היא לא תוביל, לא תבשיל את איזשהו המשך של מתווה מדיני ושחרור של חטופים נוספים, ייתכן מאוד שאנחנו נצטרך להמשיך לחזור, ב ללחימה. לחזור ללחימה, להמשיך בלחימה, וגם להתקדם בעצם עם סוגיית רפיח, שהיא אירוע קולוסלי בפני עצמו. לדעתך... עצם זה שאנחנו לא לוקחים יוזמה בתכנון היום שאחרי. יכולה להוביל לכך שבעצם אנחנו לא נשלוט באירועים ושהמציאות תכתיב לנו אחרת? אנחנו רואים את זה כבר עכשיו. ארה״ב לא מחכה לנו, אוקיי? ארה״ב כבר הצניחה את הסיוע ההומניטרי שלה, כי היא לא רואה שזה מספיק קורה או בדרך שבה היא תופסת לנכון. ארה״ב כבר מקדמת את הסיפור של רשות פלסטינית מחודשת. כן, ראינו את ראש הממשלה הפלסטיני מתפטר, זה לא בדיוק אה. קרה במקרה. ארה״ב פשוט לא מחכה. חכה לנו, היא מתקדמת. עכשיו, חוץ מזה, אני רוצה להגיד עוד מילה על הסיפור האמריקאי. יש לפעמים איזושהי תחושה שאולי הממשלה, אולי ראש הממשלה, או אולי חלק מהציבור חושב שאם אנחנו רק נחזיק מעמד מעמדות טיפה, יהיה את הבחירות בארצות הברית, טראמפ ייבחר והכל יהיה בסדר. בדיוק. אז אני רוצה להזכיר, <laughs> כן? טראמפ, אה, אה, איך הגישה שלו? הגישה? לא, לא הגישה שלו. ג'רד קושנר הוא... ה... החתן שלו. החתן שלו, הנה חיפשתי yeah. את המילה. החתן שלו, ג'רד קושנר, הוא קידם ביתר סט תוכניות כאלה ואחרות מדיניות, תוכנית המאה של, של טראמפ. זה לא הולך להשתנות, הגישה הזאת, הם הולכים לקדם את זה, טראמפ ירצה לראות הישגים. ויותר מזה, טראמפ עצמו הוא דיל מייקר, אוקיי? לא אכפת לו. מכל מיני רגישויות ודברים, וכל אחד והאישוז שלו, ומה יהיה זה, והפוליטיקה הישראלית, לא מעניין אותו. הוא בא... לסגור תדו, עסקה. לסגור עסקה. הוא בא לסגור עסקה. הוא בא לעשות ביזנס, זה מה שהוא יודע לעשות. אז לכן, אני לא הייתי אה, תולה את יהבי בזה שאם ישתנה בעצם הממשל האמריקאי, וטראמפ יהיה נשיא ארה״ב, אז פתאום יהיה לנו הרבה יותר חופש פעולה, אולי פחות. מצד אחד, באמת טראמפ הוא מה שנקרא סוגר עסקאות, אבל מצד שני, אנחנו יודעים שמדיניות החוץ שלו היא לגמרי מדיניות בדלנית. זאת אומרת, מבחינתו, כמה שפחות להיות מעורבים, צבאית לפחות, או אפילו בסיוע של כסף, בקונפליקטים של מדינות אחרות. זה גם יכול. אז זה לחלוטין. זאת אומרת, השילוב בין זה שהוא ירצה לראות עסקה, הוא ירצה לראות הישגים. במיוחד במזרח התיכון, כן? יש לו גם קשר למזרח התיכון, אני מזכירה, הבת שלו. אז אני אומרת, הסיפור היהודי הזה, זה דברים שהם משפיעים עליו, והוא ירצה לראות את ההישגים האלה, אז השילוב בין זה שהוא ירצה לראות עסקה, לבין זה שהוא לא שש לסייע בכל מחיר, בכל דרך, הוא כבר מקדם את המדינות הזאת עכשיו, זה אירוע נפיץ מבחינתנו. זאת אומרת, יש פה wishful thinking ממש לא מגובה בשום... כמעט אשליה, הייתי מגדירה את זה כאשליה. כן? אני חושבת שהציבור הישראלי לא מספיק מבין עד כמה הפוזיציה שלנו כיום מול ארה״ב, אני מדברת על העידן שלפני שארה״ב התחילה, הבינה שזהו, נתניהו איבד את דירוג האשראי שלו, מה שנקרא, והיא מתחילה לפעול בצורה עצמאית. עד לפני כמה שבועות, הפוזיציה שלנו מול ארה״ב הייתה הכי טובה שרק יכולנו לחלום עליה. ושאת הדבר הזה צריך לקחת בשתי ידיים ולחבק אותו. ולנהוג בשיתוף פעולה, כמו שנוהגים עם שותפות אסטרטגיות. כמו שאומרים, הזדמנות היסטורית. הזדמנות, הזדמנות היסטורית, היסטורית שכדאי לנצל. משבר היסטורי שמוביל להזדמנות היסטורית. <אח> אם, אנחנו לא, אם לא נפגין מדינאות, אם לא נפגין יוזמה, אז לא רק שההזדמנות הזאת היא לא תתממש, זה יהפוך מהניצחון המוחלט לדשדוש המוחלט, לפספוס המוחלט. ואנחנו פשוט נמצא את עצמנו גם בלי תמיכה בינלאומית וגם תקועים עם, עם הבעיה. כן, לבד. כן. הבעיה היא שבאמת בקרב הציבור הישראלי, במיוחד בעקבות מה שקרה ב-7 באוקטובר, נוצרה איזושהי רתיעה, איזשהו פחד בכלל מלדבר על איזשהו פתרון שבסופו, בקצה שלו, יש מדינה פלסטינית, גם היא מפורזת, גם תחת תנאים אה, מוגבלים. זאת אומרת, צריך לתווך את זה לציבור בצורה שהיא לא תעורר כל כך אנטגוניזם. כן. זאת אומרת, זה לא שרק הממשלה הזאת אה, היא, בוא נגיד, הגורם שמעכב, אלא יש פה... דעת קהל שלמה שצריך לעבוד כאן. אני להבונית. חושבת שקודם כל, לדבר ממש על מדינה פלסטינית כרגע זה בהחלט מוקדם. זאת אומרת, בנושא הזה כן יש לי מעט ביקורת על הממשל האמריקאי. חזון שתי המדינות, אני חושבת שזה לכולם ברור שלשם אנחנו איבנטשולי נצטרך ללכת. אין ברירה. אין ברירה, בשבילנו, בשביל האינטרס שלנו. Yeah. אבל, אבל בסוף, לתקוע את המושג הזה עכשיו, ימים ספורים אחרי ה-7 באוקטובר, זה חוסר רגישות כלפי הציבור בישראל. אז לדבר ממש על מדינה פלסטינית בשלב הזה, זה מוקדם. כן צריך לדבר על התוכנית של היום שאחרי, שמייצרת את התנאים לכך שמתישהו, בעוד איקס שנים, אנחנו נוכל לחזור. מול ישות מסודרת, מתונה, עם ברית בינלאומית רחבה, עם ערבויות מהעולם הערבי המתון. עם איזשהו ציר שבעצם מקדם חזון חדש למזרח התיכון, במסגרת החזון הזה, כן, בסופו של דבר כנראה תקום פה מדינה לצד מדינת ישראל. המדינה הזאת תהיה מפורזת, תהיה לנו את כל הערבויות הביטחוניות, אבל מתישהו זה יקרה. אין לנו ברירה. עכשיו להגיד את זה בשלב הנוכחי לציבור זה חוסר רגישות, ומה גם שצריך להבין, אסור לנו לייצר מצב גם... מבחינת התחושה שכאילו יש איזשהו פרס לחמאס. וצריך להבין בקרב הציבור שמדינה פלסטינית עתידית, אני מדברת על עתידית עתידית, זה לא פרס עתידית לחמאס עתידית, אלא אינטרס ביטחוני ישראלי. לא, זה גם ההפך מפרס לחמאס. חמאס לא רוצה מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. חמאס רוצה בהשמדתה של מדינת ישראל. ולכן צריך להבין שזה ממש לא פרס לחמאס, ההפך זה בידוד החמאס, זה הוצאה של חמאס מחוץ בכלל למערכת. Mm -hmm. לכן מה שצריך לעשות בשלב הזה, זה לבנות תוכנית שבעצם אה, מבססת את... Eh, תחרות לחמאס, תחרות מתונה לחמאס, מבססת eh, שלטון אזרחי בעזה שהוא eh, שריף חדש בעיר, מוקיעה את חמאס מחוץ לחוק, מחוץ לתזרים, מחוץ להכול. הקשר בין האזרח העזתי הממוצע לבין חמאס צריך להיות מנותק, צריך להיות שריף חדש בעיר. ברגע שבונים את הדבר הזה ובונים מסביב את הגיאופוליטיקה האזורית, בונים, מעמיקים את ברית המתונים, סעודיה יש לה תפקיד מימוני, בשיקום עזה. מצרים, יש לה תפקיד בהסדרה של כמובן מעבר רפיח, אחריות מאוד מאוד גדולה, אבל גם יש לה אה, תפקיד שהיא מוכנה לקחת על עצמה בצד של השיטור. האמירויות, אה, מקדמת את כל הנושא של חינוך, שהוא קריטי קריטי, מרכיב קריטי להסד... להסדרה. חייבים להוציא את הספרי לימוד הנוראים והאנטישמים האלה אה, אה, והאנטי-ציונים האלה מבתי הספר, וכמובן פירוק אונר"א. צריך לייצר פה הרבה מאוד מרכיבים כדי לבסס שבה בעתיד יהיה ניתן לדבר שוב על חזון שתי המדינות. ואת הדבר הזה אי אפשר יהיה לממש ללא התקדמות להסדר או הסכמה של ישראל בדיוק. לחזון שלה, ליום שאחרי. זאת, זאת התוכנית שצריך לעבוד עליה עכשיו אקטיבית ביתר שאת. מה שאני הייתי מצפה מממשלת ישראל זה לחשוב כמעצמה. מעצמה כזאת, היא, אמרנו מקודם, גודל המשבר, גודל ההזדמנות. מעצמה כזאת יוזמת, מביאה על השולחן, אולי אפילו בוועידה נוצצת כזאת, מאוד מאוד מתוקשרת, שבעצם שמה על השולחן תוכנית מדינאית אמיצה לאיך הולך להיות היום שאחרי בעזה, ונותנת לכל אחת מהשותפות האלה תפקיד, הן מעוניינות בתפקיד הזה. ואז פתאום נוצר פה איזושהי, נוצרת פה איזושהי ברית שהיא ממש מאיימת על חמאס, ויותר מכך, היא ממש מאיימת על הציר האיראני. הרי זה בדיוק, מה שאנחנו רוצים. בדיוק, אבל uh, זה ציור של עולם אוטופי מדי. בעולם של המציאות הישראלית כיום, כנראה שחשוב יותר לממשלה לשמר את ההרכב הקואליציוני הנוכחי, מאשר לקדם בריתות uh, אזוריות כאלו. כש אבל... כשבאמת, רק עוד מילה על זה, הרמת לי להנחתה, מה שנקרא. כן. כששיקולים פוליטיים צרים, כששרידות הממשלה, כששרידותו של ראש הממשלה אישית גוברת על האינטרסים הלאומיים, המדינים ביטחוניים של מדינת ישראל, אנחנו בבעיה קשה, ואת זה צריך לפתור. מסכים איתך. אני רוצה שנחזור באמת לנושא החטופים. מדוע לדעתך לא התקדמה עסקת החטופים האחרונה? ממשלת ישראל מטרפדת, או שחמאס מציב דרישות גבוהות מדי? אז קודם כל, האם ממשלת ישראל עשתה הכל למען החטופים? התשובה היא לא. לא, זאת המציאות. בלא מעט נקודות במשא ומתן הייתה תחושה גם של משפחות החטופים, אבל גם של חלקים בציבור, שבעצם המבוגר האחראי זה הנשיא ביידן, ושגנץ ואייזנקוט ובחלקית גלנט הם אלה היחידים שבעצם מקדמים עסקת חטופים בתוך הממשלה. ויש באמת איזשהו משבר אמון, איזושהי תחושה שלא כל חברי הממשלה אה, באמת אה, מעוניינים בעסקה שכזו, שזה באמת אה, דבר שהוא, הוא כל כך אה, חמור שהפכו את זה לסוגיה פוליטית. הרי... זה בדיוק ההפך מסוגיה פוליטית. זו סוגיה הומניטרית של נשים, ילדים, אה, אימהות, סבתות, סבים, סבתות, נערים, שנלקחו מה, מהמיטות שלהם אה, ב, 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 בשעת בוקר אה, מוקדמת, ונחטפו לשטח אויב, זאת אומרת, הופקרו לחלוטין על ידי ממשלה שאחראית על מה שקרה, ואיכשהו הדבר הזה הפך להיות סוגיה פוליטית. כאילו, אני רוצה להבין. כרמל גת היא לא האחות של כולנו, כפיר ואריאל ביבס הם לא הילדים של כולנו, לי יש שני בנים שהם בגיל של כפיר ואריאל, לאחד הבנים שלי יש יום הולדת בגיל של אחד מהם, באותו יום הולדת של כפיר זה יום הולדת של הבן שלי, הם לא הבנים של כולנו. איך הדבר הזה הפך להיות מסוגיה שברור שכל בן אדם בישראל צריך להתייחס לזה כאילו שזה הבן שלו, כאילו שזה אימא שלו, וכל שר בממשלת ישראל צריך לעשות הכל כדי שהאנשים האלה יחזרו הביתה ולא יופקרו פעמיים. איך זה הפך להיות סוגיה פוליטית? זה אני, הדבר בפני לא חושב... עצמו, שהוא מדהים. זה לא, אבל אני חושב שצריך לדייק את זה קצת. זה נכון שמשתמשים בזה כסוגיה פוליטית, אבל זו לא רק סוגיה פוליטית פר-אקסלנס, זו סוגיה שהיא גם מדינית, נכון, בסופו של דבר. נכון. כי יש לזה משמעות על נכון. המשך הלחימה, היעדים של הלחימה. יש פה הרבה מאוד סוגיות, שתכף נדון בהן, אבל אני חושבת שבראש ובראשונה, יש פה שתי בעיות, שזה ההכנסה של שיקולים פוליטיים, וגם ההתייחסות לעסקה הזאת, כאילו שזו עסקה מסחרית, כן? כאילו, אנחנו קמים מהשולחן, אנחנו פתאום לא שולחים משלחת, עושים שרירים, סמוטריץ' שאומר, אה, לא צריך לדבר אליהם בערבית. יש לי כמה דברים לומר על זה. זה לא הדבר הכי חשוב. <laughs> זה לא הדבר הכי חשוב, יש סדר עדיפויות. אז, אז באמת, אני, יש לי כמה דברים להגיד על זה. קודם כל, אף אחד לא מגלה שום סוד לסנוואר בזה שלהחזרת חטופים זו סוגיה בסדר אה, עדיפות עליון. עליון, ערך עליון עבור כל ישראלי. אף אחד לא מגלה לסנוואר שום דבר בנושא הזה. סנוואר מכיר את ה-DNA ואת התרבות הישראלית היטב, והוא יודע... והוא צודק. שהם ש... יקרים ש... לנו. שהם יקרים לנו, ושאנחנו נצטרך, זה כואב, זה קשה, אבל נצטרך לשלם מחירים מאוד כבדים כדי להחזיר אותם. זאת אומרת, כל הטיעונים האלו, שעצם זה שאנ... שהמשפחות החטופים אה, מוחות, ועצם זה שאנחנו מייצרים לחץ על הממשלה, זה רק מעלה את המחיר בואו, של החטופים, בואו, זה למה... בעצם תעמולה באמת, מוחלטת. למי אנחנו מספרים סיפורים? סנוואר עכשיו יאמין למישהו שיגיד לא. אנחנו לא נורא מוכנים לשלם מחירים כבדים, כי אנחנו tough cookies, כאילו, את, אני מרגישה שזה כמו איזה סוחרים כאלה בשוק, סוחרים בירקות של yeah. רק היום, או כמו, כמו הבחור של הארטיק ב, בים. אני הולך, אני הולך. אני הולך, הולך <laughs> אני הולך. אתה הולך? אתה לא הולך. אתה לא הולך לשום מקום, אתה יושב בשולחן, ואתה לא יוצא מהחדר עד שיוצא עשן. וזה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב עבור המתווכות. המתווכות חייבות להבין ולקבל... מסר מאוד מזוקק בממשלת ישראל, שאנחנו לא זזים מהשולחן, אנחנו פה, אנחנו מחויבים, אנחנו, אנחנו פה, אנחנו עושים את זה. אנחנו צריכים גם שלהם יש, יהיה את התמריץ המלא לפעול בצורה יומיומית mm -hmm. ואגרסיבית, להמשיך לפעול לאורך זמן, זה דבר שהוא נורא נורא שוחק. ראש ה-CIA בעצמו מעורב בחדרים האלה, זה משהו שאם הוא לא ירגיש שממשלת ישראל מגבה אותו, הוא פשוט uh, ילך ויסוג. הוא אדם עסוק, ובכל... יש לו עוד כמה דברים לעשות בחיים. ובכל זאת לחמאס אין חלק בתרפוד העסקה? ברור. יש לו אולי אינטרס להמשיך את הלכים? ברור לחלוטין. הרי חמאס, בסוף אנחנו לא יודעים אם הם משחקים משחק כפול. אם באמת עכשיו הם רוצים לייצר עסקה, או שהם פשוט מושכים זמן. במיוחד נגיד הסיפור הזה של הרמדאן. הרמדאן, הוא הרי, מתייחסים אליו כמנוף. וזה אכן מנוף, אבל זה פחות מנוף על חמאס, זה יותר מנוף על המתווכות, על קטאר ועל מצרים. כי מבחינת חמאס, את השטח כמה שיותר וכרגע לא נשארו לחמאס יותר מדי כלים. מה הכלים שעומדים לרשות חמאס? באמת הסיפור של התעוררות חזית שלישית בגדה, אולי ערביי ישראל, שחס וחלילה, אנחנו מאוד מקווים בצפון. ומאמינים שלא יצטרפו ולא יהיה, בראש של חמאס, זאת, זה כאילו פוטנציאל ההתלקחות הפוטנציאלית. והר הבית, זאת אומרת, המדיניות הזאת שבן גביר רצה לקדם, היא רק הייתה משרתת לידי חמאס, כי כל מה שהוא רוצה לעשות, החלום של סנוואר זה להעביר את השטח ברמדאן. ולכן, הסיפור של המנוף של רמדאן הוא... בעיקר מנוף אה, אל מול המתווכות, שבאמת לא מעוניינות שיהיה פה מזרח תיכון מובאר אה, בחג הכי קדוש אה, לאסלאם. אז ברור לחלוטין שחמאס כרגע, הוא, הסיפור הוא אצלו, חמאס מעכב את העסקה, מדשדש את העסקה, מנסה להרוויח זמן, לא נותן תשובות קונקרטיות, לא מביא uh, תשובות רציניות, מדבר גם בשני קולות, כן? הסיפור הזה שכאילו סינואר מתחת לאדמה ולא יודעים איפה הוא, זה רק משרת את חמאס, הם יכולים לשחק את כל המשחקים שבעולם, להגיד משהו אחד, ואז בעצם להגיד, אה, ah, בעצם, רגע, אנחנו לא יודעים אם. כל הסיטואציה הזאת, היא בסוף משרתת את חמאס, וזה מוביל אותי. למורכבות של לייצר מנופים חדשים. אנחנו מדברים הרבה על המנוף הצבאי, זה אין ספק, זה מנוף חשוב, אולי אפילו החשוב ביותר, אבל זה המנוף היחיד, היחיד, שכרגע משתמשים במנוף. בו. אין מנופים אחרים. עכשיו, באמת, יושבים אה, אנשי צבא נהדרים, מסורים, שיושבים ומפצחים את הדבר הזה, ומבחינתם, מנוף צבאי כזה, ורפיח, ורמדאן, זה הכל, אלה המנופים. אני אומרת כזה דבר, מה שעכשיו הוצג עד עכשיו, המנופים שהופעלו על חמאס, עבדו אז, אוקיי, עבור שחרור החטופים הקודמים, הם לא ממשיכים לעבוד כרגע. אנחנו נראה לאן זה מוביל בימים הקרובים בהקשר של הרמדאן, אבל יכול מאוד להיות שאנחנו ניתקע בקיר. ואנחנו צריכים עכשיו לאוורר את החדר הזה של החשיבה, ולהביא עכשיו באמת את המוחות הכי יצירתיים, הכי נועזים, להביא פסיכולוגים, להביא מומחי משא ומתן בינלאומיים, להביא פרסומאים, להביא uh, שחקנים. יכול להב... להיות שעושים את זה מאחורי אקלים, אנחנו לא יודעים. אני לא חושבת שעושים את זה, אחרת היינו רואים כבר את התוצאות בשטח, אוקיי? להביא יותר נשים ל, לשולחן נשים. הזה, אוקיי? להביא באמת רעיונות יצירתיים מאוד לאיך מייצרים... עוד מנופים, יצירתיים, נועזים ואחרים. לדוגמה, כסף. <laughs> איפה הוא משחק תפקיד? דיברנו מקודם על אה, עסקאות כופר. אם עכשיו כל, אה, אה, כל אה, אה, אדם, אה, אדם, מחבל שמחזיק בחטוף, בעזה, שאנחנו אפילו לא יודעים מה הקשר שלו בדיוק מול, מול חמאס, האם זה קשר ישיר, האם הוא בכלל שייך לג'יהאד האסלאמי, האם הוא בכלל אדם עצמאי שראה כי טוב והצליח לחטוף איזה, איזה ישראלי. אם הוא היה יודע ומקבל איזה קמפיין אגרסיבי לפנים, אם אתה עכשיו מחזיר את החטוף הזה, אתה וכל משפחתך תקבל מקלט מדיני בחו"ל, אוקיי? ותקבל מיליון דולר. מיליון דולר וחינוך חינם לילדים שלו, מעטפת כזאת. אני חושב ש... שהיה קמפיין לא כזה בתחילת לנו... הדרך, אני חושב שניסו לעשות איזה איזשהו מלאך כזה. איפה הקמפיין הזה? איפה הקמפיין הזה? לא איפה לא... שלטי החוצות בעזה? Yeah. שקוראים לכל אחד, כל אדם שמחזיק היום בחטוף, בוא, עזוב עכשיו את המשא ומתן הזה, בוא אתה, תגיד לי איפה החטוף הזה, תביא לי אותו, אני אחלץ אותו, ואתה וכל משפחתך, סעו מכאן, סעו. מי עושה את זה? איפה החשיבה הזאתי? עוד דבר, אני רוצה להתייחס לסיפור ההומניטרי, כן? אז יש את התפיסה של גיורא איילנד, בואו נרעיב את האוכלוסייה. אני חס וחלילה לא בעד כזה דבר, אני חושבת שזה אסון, בעיקר, בעיקר על מדינת ישראל וליכולת היכולת שלנו אה, לפעול צבאית, כן? אם אנחנו נעשה את זה, אנחנו באותו יום יכולים לסגור את הבסטה מבחינת היכולת לפעול צבאית. אבל אנחנו מכניסים משאיות לעזה, הן נכנסות. מה קורה איתן? למה הם לא משתמשים בהם כאיזשהו מנוף, עוד איזשהו מקור לטרייד? הרי אנחנו צריכים לחשוב, באמת, אני עשיתי פה רשימה כזאת, כאילו, מה עזתים רוצים? מה חמאס רוצה? הם רוצים, חמאס רוצה להמשיך להעביר את השטח, נכון? <אח> הוא רוצה את הפסקת הלחימה, אנחנו לא יכולים לתת לו את זה. אבל הוא גם רוצה לחשוב איך, הוא, איך, איך בעצם הוא יכול אה, לשרוד בעזה, אנחנו יכולים, אה, אה, לא יכולים לתת לו גם את זה. מה הוא עוד רוצה? הוא רוצה כסף, נכון? הוא רוצה איזשהו שימור של הברית, הוא רוצה אוכל, הוא רוצה דברים. שיש לנו פוטנציאלית את המנוף לתת לו, אבל נכון? אבל הוא מצליח להשיג אותם גם בלי לתת לנו חטופים, לצורך העניין. אז uh, פה נכנס בדיוק הסיפור של לחץ גובר מאוד על קטאר, אבל גם להתחיל לפורר את זה. קודם כל לייצר חלופה מתונה לחמאס, דיברנו על זה. חמאס חייב להבין שהוא כבר איבד את השלטון. חייבים לנתק את הקשר בין האזרח העזתי לבין חמאס ולהכניס לשם את השריף החדש בעיר. כאמור, זה סוגיה אחת שדיברנו. אבל גם נגיד הסוג, הסיפור של המשאיות. אם היינו מח... חושבים בצורה מאוד יצירתית, ובאמת, אני שולפת את זה עכשיו, אני בטוחה שאנשים מאוד יצירתיים, שהם עוסקים במהלכים, מהלכי השפעה מורכבים מאוד, יד... ידעו לתת פתרונות אפילו יותר טובים מזה. אבל <מסע> סתם עכשיו כל משאית כזאת. קוראים לה בשם של חטוף. בסדר? בואו נקרא למשאית מסוימת, משאית כרמל. כרמל <gat> גת. <gat> ועל המשאית יש, אני רואה את זה כשטח פרסום, יש פשוט תמונה ענקית של כרמל, כן? <gat> וכל אחד שרוצה את המשאית הזאת, רוצה שליטה על המשאית הזאת, יופי, תביא לי, תביא לי את כרמל, תביא לי מידע על כרמל. להתחיל להשתמש במנופים האלה שקיימים לנו. אנחנו פשוט לא עושים שום דבר בנושא הזה, כי אנחנו מתייחסים לכל כן. בצורה צבאית לא, נטו. כן, לא חושבים מחוץ לקופסה לצורך העניין. נכון. למרות שהעניין של תעמולה ו ותודעה זה לגמרי רכיב שקיים בתוך הלחימה, ואני יודע שגם בתוך המערכות של הצבא. הוא לפחות קיים. לפחות אמור להיות... הוא קיים, הוא לא מספיק אפקטיבי, כן. כי אני רואה הרבה מאוד שלטי חוצות של חטופים. איפה אני רואה אותם? בישראל. Mm -hmm. זה טוב, זה חשוב, לחץ על הממשלה. אבל, אבל, אבל זה לא, לא קורה אבל, שם. אבל לא הכל לא בשליטה שלנו. צריך טוב. להגיד את זה, את זה ביושר, אוקיי? טובה. יש לי הרבה מאוד דברים כן. להגיד על התנהלות הממשלה, אבל לא הכל נמצא אצלנו. טוב, הזמן שלנו מתקצר, ואני רוצה mm -hmm. להגיע בכל זאת לעוד כמה שאלות חשובות. כן. Uh, מה בעצם הייתה ההצעה האחרונה שהונחה על השולחן? כן. אז uh, ההצעה האחרונה שהייתה על השולחן מדברת על uh, שישה שבועות של הפסקת אש, 40 חטופים uh, שמשוחררים עד הרמדאן, ואנחנו לא יודעים מה המפתח שבעצם שמו אה, על, על, על השולחן אה, לגבי כמות המחבלים שישוחררו בעסקה כזאת. יש כמה דיווחים אה, סותרים, לכן אני לא רוצה להגיד סתם. ומרכיבים של חזרה של אה, אה, אזרחים עזתים לצפון הרצועה, ומרכיבים של סיוע המוניטרי. זו הייתה ההצעה האחרונה שהוצגה אה, על השולחן, וכמובן שחמאס מנסה לדחוף חזק מאוד לסיפור של הפסקת הלחימה. את זה באמת מדינת ישראל לא יכולה לתת. אוקיי, אז אה, אם אני מסכם את דברייך, את אומרת שבעצם יש הרבה מה לעשות, אנחנו לא עושים מספיק. אפשר לחשוב מחוץ לקופסה ולחשוב על פעולות שיכולות לסייע לחלץ את החטופים משם. יש קשר ישיר גם לתוכנית של היום שאחרי, כלומר, מי ישלוט ברצועה, איזה הסדרים יש, איך מנתקים את חמאס מהשליטה שלו באזרחים, גם בפן האזרחי, גם בפן הביטחוני, אבל גם בפן התודעתי, לצורך נכון, העניין. נכון. ודבר שלישי, זה באמת הממשלה, שהיא זאת שיש לה את היכולת להוביל לכזאת עסקה. אם היית יכולה לייעץ למשפחות החטופים, איזו פעולה... הן יכולות לעשות כדי לקדם עסקה כזאת, מעבר למבצעי תודעה שצריך לעשות מעבר לקווי האויב. מה כן. היית נאצת כאן? אני רוצה להגיד לגבי משפחות החטופים, קודם כל, אני פשוט מעריצה אותם. אני מעריצה את הכוחות הנפשיים שלהם. אני לא יודעת איך אני הייתי מתפקדת במצב שלהם. לפעמים אני שואלת את עצמי, איך הם מצליחים לקום בבוקר ולעשות את הפעולות הפשוטות, שלא לומר אפילו באמת הדברים הנועזים וה... והעוצמתיים שהם עושים והמהלכים שהם מקדמים. אני חושבת שבאמת, קודם כל, כבוד ענק על מה שהן עושות, וזה כל כך אכזרי שהן לא מקבלות בעצם את התמיכה המלאה מצד הממשלה, ושאפילו מבקרים אותם ומשמיצים אותם, זה פשוט נורא מה שעושה להם, במידה רבה הן מופקרות פעמיים. אבל אני חושבת שמבחינה אסטרטגית, יש מה לשפר במקומות שבהם הן מפעילות את הלחץ. ברור שצריך להיות לחץ פנימי מבחינתן, מבחינתן הקול שלהן צריך להישמע כל יום, ברחוב, בכנסת, בממשלה, בתקשורת, אבל הלחץ שלהן כרגע עדיין מופעל בעיקר פנימה, ולא הכול יושב אצל ישראל. זה, צריך פשוט לה להכיר בזה, ולכן, איפה, כמו דיברנו מקודם, איפה אין את השולטי חוצות האלה? אין אותם בעזה. אין אותם בקטר. באמת, זאת אומרת, אולי זה לא אפשרי, אבל לבחון את זה, קמפיין, לצורך העניין קמפיין ויראלי לקטר. Mm -hmm. אין אותה מספיק בוושינגטון, אין אותה מספיק בלונדון, אין אותה מספיק בהוליווד. צריך באמת להתייחס לקמפיין הזה שהיה עם האירוע של הנערות uh, של בוקו חרם כאיזשהו case study. איך מפעילים לחץ בינלאומי כבד מאוד? זו סוגיה הומניטרית, צריך לנתק אותה, צריך להשתמש בכל העניין הזה של באמת, יש שם תינוק בשבי, ולהפעיל לחץ בינלאומי מאוד מאוד אגרסיבי על סוגיה שהיא נטו הומניטרית. בדבר הזה אני חושבת שיש להם הרבה מה להשתפר. אני הייתי ממליצה לחלק מהמשפחות האלה פשוט לעבור לגור בניו יורק, בוושינגטון. לדוגמה, להפגין מחוץ לשגרירויות של קטר בכל מיני מקומות בעולם. חד משמעית. אני, הסיפור של קטר הוא, הוא באמת, זה מרכיב הלחץ המשמעותי ביותר. אני, אני עכשיו, באמת, אני מבינה את הקושי שלהם, הם, הם, זה, זה רמה הישרדותית יומיומית, מה שהן עוברות, אבל אם חושבים אסטרטגית רגע, בצורה קרה, איפה צריך להפעיל לחץ, זה לא רק פנימה. כן. זה הרבה החוצה גם. זה נורא קשה, את יודעת. לי יצא לדבר עם גורמים. שעובדים עם המטה של משפחות החטופים, ואני כן. שומע, שומע תלונות משמעותיות של משפחות שם, שבעצם יש להן סוג של uh, גיס חמישי בתוך, ה, בתוך הצוותים של משפחות החטופים, mm. של כמה משפחות ששייכות לפורום תקווה, אם שמעת על זה. כן. שהן בעצם טוענות שיש להן קרובי משפחה שם, ושהן לא מוכנות לעסקה בכל מחיר, והן בעצם סומכות את ידיהן על הממשלה, ומבחינתן מנסות כל הזמן להשתיק את הקולות של המשפחות, שבעיניהן... מרפות את ידה של הממשלה ואת היכולת שלנו לנצח במלחמה. כן, אז, <אז> מאוד, מאוד, זה מאוד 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 קשה. זה באמת דינמיקות נורא מורכבות. אבל כמו שיש קול כזה, יכול להיות גם קול אחר, כן? זאת אומרת, המשפחות צריכות בסוף לחשוב על מה טוב להן, מה הן חושבות שהכי יכול לקדם. ויכול להיות שיש קבוצה כזאת שמוכנה, כן, לעבור לגור עכשיו בחו"ל וללכת על הראש של קטאר. ויכול להיות שיש קבוצה כזאת שמוכנה לשבת מחוץ לבית הלבן ולעשות רעש ומול האו"ם. זאת אומרת, כן, זה, זה טוב לחשוב כקבוצה, אבל גם לא לתת לקבוצה כזאת, כמו ש, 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 שציינת, להכתיב את הכול. להכתיב, כן, כן או לדכא לצורך העניין נכון, את הפעולות. נכון, נכון. אני חושבת שמה שכן טוב זה שהקמפיין שאני ראיתי עכשיו בשבועות האחרונים, של משפחות החטופים הוא מדויק, הוא מדבר לציבור רחב, הוא מדבר על החטופים כסוגיה לאומית, סוגיה הומניטרית, שכולנו בעצם הופקרנו, ואני חושבת שיש פה משהו שהוא יותר מדויק בקמפיין. אנחנו מגיעים לסיום הפרק. תודה רבה לליאן פולק דוד, יועצת אסטרטגית לממשלות ומנהיגים וחברה בפורום דבורה. עד כאן הפרק השלישי בפודקאסט היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט הוקלט באולפני הקוקפיט, טרמינל העיצוב בת ים. אני גא אתגר, נתראה בפרקים הבאים, ובינתיים מוזמנים לעקוב אחרינו בסושיאל ובפלטפורמת הפודקאסטים המועדפות עליכם. להתראות.